יש לכם בבית מקרר? זה ממש פסה. רוצים לדעת מה הולך היום? זה הקיר החוזר, ועדיף לעשות תואר שני ומהר. נשמע מגוחך, נכון? ללמוד על קרח. מסתבר שיש לא מעט שלומדים מקצועות שעבד עליהם הקלח. אז מה הפואנטה של המטאפורה? שהעולם עובר טרנספורמציה ואי אפשר ללכת אחורה. לימודי התארים השניים ברופין מתאימים לעולם שהשתנה לבלי הכר, חבר. ותרשו לי את האוזן לסבר. כל העולם ובעלה שולחים מיליוני חבילות? אז בואו לעשות מאסטר בלוגיסטיקה ושרשרת הספקה גלובלית, בנות. בקרוב לא יהיו יותר שליח, תם עידן. הגרביים מעלי יגיעו עם רחפן. במילים אחרות זה לא סתם תואר שני. זה תואר שינוי. ועל התפיסה הזו הקונספט בנוי. רופין, לראות מעבר לאופק, יחד.